נעשה סרטון קצר. פה בפינה זה האוריים, הבתי קפה. פה כניסה לבית מפה, בשביל. בהמשך זו הבריכה המשותפת, זה הכניסה לבית. בית מספר 2 הוא לא על הכביש, אלא הוא אחד אחרי. כן? בואו נסתכל שנייה על השטחים הציבוריים. יש פה קצת דשא ובריכה, וזה בעצם המרפסת של הבית מהצד הזה. פשוט יורד עכשיו גשם, אז אני טיפה נמנע. אז בקיצור ניכנס שנייה, נסתכל על הבית. פה כניסה לבית. יש לנו פה מטבח בכניסה לבית. זה דלת הכניסה. פה יש גישה בעצם לבריכה, סלון, פינת ישיבה. נראה ככה. ויש לנו מדרגות לקומה השנייה. פה יש מקומות אחסון. ויש שירותי אורחים פה בקומה הזו. וכאמור נלך רגע לקומה השנייה. שינה מספר 1, כך הוא נראה. יש לנו מיטה, מזגן, חלונות כרגע סגורים. רואים את הים, סיביו. יש סיביו. ומקלחת שירותים. באופן הזה. עם עוד איזשהו כיור. באופן הזה. מפה נלך לחדר שינה מאסטר. פה יש עוד איזה ארון כזה. נלך לחדר שינה מאסטר. חדר נוסף. נראה כך. חדר גדול, חדר גדול. נעים. מרפסת, מזגן. מקלחת שירותים פה באופן הזה. עם עוד איזשהו כיור. וחלון, ויש לנו עוד מרפסת, אפשרות לישיבה פה במרפסת, הבריכה למטה, פינת ישיבה, כך זה נראה. זהו, בואו נראה אם גם מפה רואים ים. רואים ים מפה, לא משנה כרגע. טוב, אז כך זה נראה. יאללה, בהצלחה. יפה מאוד. זהו, בהצלחה.